אפליקציית Regression Learner מאפשרת לנו לאמן מספר מודלים ולבחור את המודל המתאים ביותר לציור הדאטה שלנו, מבלי להצטרך לרשום קוד כלל. ניתן גם להשתמש באפליקציה כדי לבצע את חקר הנתונים שלנו, לבחור פיצ'רים שונים, לבצע אופטימיזציה של היפר פרמטרים שונים, ולהעריך את ביצועי המודל שלנו. נפתח סשן חדש עכשיו, ונבחר את מערך הנתונים שבו נרצה להשתמש. מתבסס על סוגי הנתונים של המשתנים הקיימים, האפליקציה תדע כבר להקצות אותם באופן אוטומטי כפרדיקטורים או כרספונסס. בשלב זה גם ניתן לבטל את הבחירה במשתנים שאינם רלוונטיים לנו לחיזוי התגובה, מה שיחסוך לנו בזמן האימון. אפשרות ברירת המחדל של קרוס ולידיישן אשר מגינה מפני אוברפיטינג. בדוגמה זו, שספציפית יש לנו הרבה נתונים, שימוש בגישת ולידציה של hold out היא עובדת מספיק טוב. לאחר מכן נוכל לבחון איזה מודל Machine Learning מתאר את הדאטה בצורה טובה והגיונית ביותר. ישנם מודלים רבים מהם נוכל לבחור, מודלים של רגרסיה ליניארית, עצי רגרסיה, מודלי רגרסיה מבוססים על Gaussian Process, SVMs ו-Ensembling של עצי רגרסיה. אם כבר יש לכם מידע מקדים לגבי אילו מודלים יכולים להתאים לדאטה שלכם, תוכלו לאמן אותם אחד-אחד או לבחור קבוצת מודלים לאימון. אם אינכם בטוחים, פשוט בחרו את כולם, את כל סוגי המודלים, ועל ידי לחיצה על כפתור All, תתחילו לאמן. אפשר גם לנצל את היכולות המקבוליות של MATLAB ולאמן את המודלים במקביל כדי להאיץ את זמני הריצה. בתום האימון נוכל להתחיל להתפקס על המודל שנתן את הביצועים הראשוניים הטובים ביותר. נוכל לראות את המודלים ברשימת ההיסטוריה יחד עם שגיאת ה-Root Mean Square Error שקיבלנו, או RMSE. ערך זה בעצם מייצג לי את טיב הביצועים של המודל, וככל שהשגיאה נמוכה יותר, כך המודל טוב יותר. האפליקציה תדגיש אוטומטית את המודל עם השגיאה הנמוכה ביותר. נוכל גם לבחון פלוטים שונים שיתנו לנו פרטים נוספים על הביצועים של המודל. לדוגמה, פלוט של ה-Predicted למול ה-Actual עוזר לנו להבין כמה טוב המודל המסוים שבחרנו בלנבא ערכים עבור ערכי תגובה שונים. למודל רגרסיה האידיאלי יש ניבויים שהם שווים לתגובות האמיתיות, כך שלכל הנקודות שוכנות על הקו האלכסוני. המרחק האנכי מהקו לכל נקודה מהווה לשגיאה של החיזוי עבור אותה נקודה. כדי לייעל עוד יותר את המודל, נוכל לכוון את ההיפר פרמטרים שלו. האפליקציה תוכל לנסות שילובים וקומבינציות שונות של ערכי ההיפר פרמטרים על מנת למזער את שגיאת המודל. האפליקציה תחזור על כל הקומבינציות השונות של ההיפר פרמטרים עבור המודל הנבחר, ונוכל לראות בסרטון כיצד השקיעה פוחתת כאשר שילובים שונים של היפר פרמטרים עוברים אבלואציה. כשהתהליך יסתיים, האפליקציה תדגיש את המודל הטוב ביותר עם ה-RMSE הנמוך ביותר. כאשר אתם מרגישים בנוח עם המודל שבניתם ואימנתם, כיווננתם ושיפרתם, ואתם רוצים לייצא אותו, אז תוכלו לייצא אותו בחזרה לסביבת העבודה של MATLAB, או ליצור קוד MATLAB שמתאר בצורה פרוגרמטית את כל מה שעשינו בעזרת לחיצות כפתור בכמה דקות האחרונות, באמצעות לחיצה אחת על כפתור אקספורט.